אלי רמזי, ממש אוהב בנות, אלי רמזי, חולה על הרמים, אלי רמזי, תמיד בגטרים, אלי רמזי, רק אם יש בנות. אלי רמזי, קורא לעצמו טופ, אלי רמזי, ומוג'ו בכלל, אלי רמזי, מיין של הרמים, אלי רמזי, אבל רק אם יש שם בנות. עד היום הזה הכל היה ברור, חשבנו שאתה אחלה של בחור, תמיד פתחת והסתרת גטרים, אך בחרת ויקטור או סוגר את הסטרים בסקייפ, תמיד חפרת על שטויות, אבל רק אם היו שם בנות, תמיד אם לא היו בנות בסקייפ היית שותה, כי בנים זה גיי. אלי רמזי, תפסיק לשחק ברמים, אלי רמזי, אתה בכלל מין ויקטור, אלי רמזי, ממש ויקטור יביטו, אלי רמזי, הבעצם יש גם נע, אלי רמזי, רנקים לא משחק, אלי רמזי, פעם בחודש עושה קיו, אלי רמזי, בכלל לא משחק טוב, אלי רמזי, משחק ג'אנה ברנק, זוכר כל יום ברנק היית מתאמן, נכנס לך לקיו ובוחר ישר שם, כי לך להיות טוב היה חשוב, אבל אז גילית בנות ואז הפסקת להתאמן בשבילה, ממש כמו פבי ונחי. אני מבין זה טוב לדבר עם בנות, אבל יש לך חברה וחלש דברים ויקטור. אלי רמזי, בחור כל כך פזיז, אלי רמזי, ממש היית לא פלוסיס, אלי רמזי, פעם היית טוב, אלי רמזי, את הבנות לא מבין קודם כל.